אפשר להתחיל. אנחנו מתחילים. היום זוהי הפגישה האינטראקטיבית בזום של הקבוצה שלנו, שאנחנו קוראים לה Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, והיום זוהי הפגישה, קשה להאמין, אבל זה נכון, פגישה מספר 137, כן? והיום זה יום שני, ה-27 בדצמבר 2001. אני אומר לבלה שהצטרפה עכשיו, שיש סיכוי שרפאל גולדווסר, שחקן בתיאטרון יידיש בפריז, שלחתי לו לינק, הוא רוצה להצטרף. האם נתנאל אתה רואה מישהו שמחכה? עדיין לא. מה שכן, אני ניסיתי, הוא גם משחק נראה לי בסרטים מסוימים. זה כנראה נכון. אני פחות מכיר את פעילותו, אבל הוא הרבה שנים, כן, הוא איש ותיק בענייני תיאטרון ויודע יידיש, אבל מכיוון שהוא התחיל להתלהב מהיוטיוב שלנו, ואנחנו גם מנתחים נושאים, אז הצעתי לו להצטרף. אז רק נתנאל, אני אומנם מתחיל לדבר על גראדה, אבל תהיה קשוב אם הוא מנסה להיכנס. כמובן. אוקיי, אז היום מכיוון שאנחנו באמצע הקריאה של עדותו של גראדה על סופרי יידיש בברית המועצות, כהרגלי, לפני שנמשיך לקרוא בטקסט, אני רוצה, לא עשינו את זה עד עכשיו לגבי גראדה, אני רוצה לתת הקדמה על גראדה וחשיבותו בספרות יידיש. מכיוון שאני חקרתי את כתבי גראדה וכתבתי עליו לא מעט, אני חושב שיש לי מה להגיד שיכול להאיר את מקומו של גראדה בתולדות ספרות יידיש במאה ה-20. ואני אקשר את זה אחר כך עם הטקסט שאנחנו קוראים. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד, אולי הזכרתי את זה פעם, אולי הזכרתי את זה פעם, אני פרסמתי לפני שנה וחצי או משהו כזה, לפני שנתיים, באקדמיה אדו, מאמר שהייתי בטוח שברגע שהוא יופיע בפומבי, יתנפלו עליי ויגידו, לא, אתה לא צודק. מה היה שם המאמר? שם המאמר היה, חיים גראדה הוא לדעתי הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, אחרי מנדל מוכר ספרים, י"ל פרץ ושלום עליכם. וכותרת כזאת היא די יכולה לפוצץ ולעורר ויכוח בציבוריות של כל אלה שעוסקים בספרות יידיש. הייתי בטוח שיקום מישהו מיד, אבל אף אחד לא קם. ועברו כבר שנתיים, והמאמר שלי, ברגע שאף אחד לא יצא להתווכח נגדו, בינתיים עומד וקיים. ולמה אני חיכיתי שיתעורר ויכוח ציבורי? מכיוון שזה שנים, הייתי אומר כמעט מאז אמצע המאה ה-20, יש מאמר מפורסם של נחמן מייזל. על נחמן מייזל הזכרנו פה ושם את שמו, שהוא היה מבקר ספרות וחוקר ספרות יידיש ידוע, איפה שהוא כתב שלדעתו, בנוסף לשלושת הקלאסיקונים המקובלים בתולדות ספרות יידיש, מנדל פרץ ושלום עליכם,
לדעתו, הקלאסיקון הרביעי עבורו, זהו שלום אש. עכשיו, אני אגיד שתי מילים על הנושא הזה, למה מדברים, ולא רק נחמן מייזל, מדברים שיש סופרים קלאסיקונים בספרות יידיש. תראו, שלושת הקלאסיקונים שמקובל לדבר עליהם, מנדלה, פרץ ושלום עליכם, נפטרו אחד אחרי השני, שנה אחרי שנה. נדמה לי שפעם הזכרתי את זה. מנדלה, לא, נתחיל בפרץ. פרץ נפטר ב-1915. שלום עליכם נפטר ב-1916. מנדלה נפטר ב-1917. ושלושתם מוכרים בתולדות ספרות יידיש כקלאסיקונים המוכתרים, המוכרים ללא ויכוח, הקלאסיקונים של ספרות יידיש. מ-1917 עד ימינו עברו יותר מ100 שנה, ואז במאה ה-20 התעורר הצורך אצל מבקרי ספרות לשאול, מה, במשך המאה ה-20 לא קם לו סופר יידיש שהוא יכול להשתוות בתרומתו לשלושת הקלאסיקונים? מאז 1917? ואז התחילו לשאול, מי הוא הקלאסיקון הרביעי? אני תמיד מתחיל ביאיר. יאיר, מה אתה אומר? האם לדעתך, על פי מה שאתה יודע, לא על פי מה שאתה לא יודע, הייתכן שבמאה השנים מ-1917-18 ועד ימינו, קם מישהו במאה ה-20 שהוא יכול להשתוות לשלושת הקלאסיקונים? יאיר, אתה שומע? יאיר? נתנאל, אתם שומעים אותי? אנחנו שומעים אותך. אתם מה? אנחנו שומעים אותך, אבל... יאיר במיוט או מה? לא, הוא לא על מיוט. הבעיה שאני לא יודע מה קורה איתו, כי התמונה שלו כבויה. אוקיי, אז יאיר לא שומע אותנו? טוב. אני אנסה לשלוח גם הודעה בצ'אט, אני אראה אם הוא יענה. כן, עכשיו נעבור לשלמה בינתיים. שלמה, מה... אני לא יכול להתיימר להיות מומחה לספרות יידיש, אני רק יכול להגיד לך שמאוד נהניתי מכתביו של בשביץ זינגר. יפה. אז אתה כבר נוגע פה בתשובה שלך לוויכוח. היו כאלה באמת שהתחילו להגיד מה פתאום שלום אש, בשביץ זינגר קיבל פרס נובל, ואנחנו חושבים, כן, שבשביץ זינגר יכול להיות מועמד. אלא שאף אחד, עד כמה שאני יודע, לא כתב מאמר כדי להכתיר אותו כקלאסיקון הרביעי, אבל היו דיבורים. בלה, מה את אומרת? הסוגיה הזו כבר נדונה בפורום הזה. כן. אני יודעת את דעתך שחיים גרד ראוי שיחשב לקלאסיקון הרביעי. אבל מה דעתך? בזמנו, כששאלת, אז אני אמרתי שהמילה קלאסיקון היא הגדרה. כן. וההגדרה הזאת ניתנה או אפיינה שלושה סופרים, שלושה יוצרים, שבעצם מסמלים את תחילתה של ספרות יידיש החדשה. כן. מעבר לזה, עניין של הגדרה, מה זה קלאסיקון או מה זה קלאסיקה, יש לנו קלאסיקאים מכובדים, כן? אבל ממה שאני יודעת, ממה שאני למדתי, ההגדרה קלאסיקון מתייחסת לתחילתה של ספרות יידיש החדשה, והיא, כמו שאמרתי, היא אפיינה שלושה סופרים,
ואחריהם יש לנו באמת רשימה מכובדת ביותר של סופרים נפלאים. אני יודעת שאת דעתך, אם כן, אם אני אשמש לך דובר, כן? שחיים גראדה... אני אאשר או לא שכדוברת שלי את חוזרת על מה שאמרתי. אוקיי. אני יודעת שלדעתך חיים גראדה ראוי שיחשב לקלאסיקון, מכיוון שגם הוא, כמו שלושת הקלאסיקונים, בקיא, זאת אומרת, צמח ממקורות דתיים, הוא מכיר היטב את ארון הספרים היהודי, את המסורת היהודית, את התפילה, וכן הלאה, גמרא, המדרשים, לא פחות ממה שהכירו אותם מנדלייב, שולם עליכם ויהודה עמית פרץ. אבל שוב פעם, השאלה אם אנחנו צריכים, אם אנחנו זקוקים להלביש עליו את ההגדרה קלאסיקון, או שניתן לו את הכבוד שמגיע לו במסגרת אחרת. אוקיי, אז על פי התשובה שלך משם אני ארצה להמשיך ולהגיד שהרי אני לא סתם מדבר על גראדה כקלאסיקון הרביעי, אלא שפרסמתי, כמו שאמרתי לכם, מאמר לפני, לא יודע, שנה וחצי, שנתיים, אפשר לראות אותו באקדמיה אדו. במאמר הזה אני קודם כל התייחסתי להגדרה מה זה קלאסיקון. אבל אני לא התייחסתי להגדרה לפי מה שאני חושב, אלא שאני הלכתי לאחד מגדולי הסופרים, סופרי העולם, וזהו T.S. אליוט, שהוא ב-1944 פרסם מאמר מה זה קלאסיקון בספרות. הוא לא דיבר דווקא בספרות אמריקאית או בכל ספרות אחרת, אלא הוא נזקק למחשבה מה הופך לסופר בתרבות מסוימת, לסופר המעלה את האופק ואת העושר ואת המייחד את התרבות המסוימת. ועל פי ההגדרה שלו, על פי המאמר שלו באנגלית, אמנם המאמר שלו תורגם גם לעברית, וגם התייחסתי לעברית, אבל בעזרתה של רייזה טורנר, חיפשנו גם את המקור באנגלית, ועל פי ההגדרה שלו, אני הסתכלתי על סופרי יידיש, ובתוך כדי שאני משתמש בקטגוריות שהוא מוצא אצל מישהו קורא קלאסיקון, אני החלטתי שזה מתאים לחיים גראדה. עכשיו, למה? אני כרגע לא זוכר את המאמר שלי בעל פה, אבל אני כן זוכר את העקרונות שהביאו אותי להכריז על גראדה כקלאסיקון הרביעי. תראו, אצל מבקרי ספרות יידיש הציעו, כמו שאמרנו, את בשביס, הציעו את דוד פינסקי, הציעו כל מיני סופרים. אבל לפי הקטגוריות ש-T.S. אליוט אמר, וזה מאמר קלאסי, כן, בהערכה מה זה קלאסיקון, כן? אז יש כמה תחומים שמחפשים אצל סופר, האם הוא מצטיין בזה כדי לשקף את מעלת הספרות שעליה אנחנו מדברים. דבר ראשון זה תחום הלשון, דבר שני זה תחום התרבות של אותה ספרות, כן? ודבר שלישי זה היכולת הספרותית לעצב, כן? ולתת צורה לשני הדברים האלה, גם לשפה וגם לערכים התרבותיים של אותה ספרות.
ואז במאמר שלי שם, באקדמיה אדו, אני התייחסתי למה שגראדה עצמו אומר על כל סופרי יידיש על השלושה שנחשבים לקלאסיקונים. ואני באמת, בלה צודקת, הייתה איזו פגישה שלנו, איפה שאני סיפרתי לכם, שבאותו ספר שאני מקווה להוציא בקרוב, ושהוא כבר מוכן כמעט לדפוס, של ההרצאות הפומביות של חיים גראדה אחרי המלחמה, הספר שאני קורא לו חיים גראדה בעל פה, היו לו כמה הרצאות שלהפתעתי הגדולה והטובה, גראדה עושה דבר בנאומים הפומביים האלה, שאף סופר יידיש שאני מכיר לא עשה. הוא נותן כמה הרצאות שמבחינה מתודית מבוססות על השוואה מתמדת במשך יותר משעה וחצי, אולי אפילו 2 הרצאות כאלה, השוואה מתמדת בין מנדלה, שלום עליכם ופרץ. כל 2 ההרצאות האלה מבוססות על אותה השוואה בין שלושתם. זה אומר, למה זה חשוב לי להגיד את זה? זה אומר, וזה ברור מתוך הציטוטים שלו ומתוך ההשוואה, שגראדה קרא את 3 הקלאסיקונים מההתחלה ועד הסוף. ולעשות דבר כזה מבחינת ביקורת ספרות ויכולת נאום ויכולת השוואה, לדעתי זה דבר גדול, שלא כל סופר יידיש ואפילו לא כל מבקר מסוגל לעשות. לא כל שכן, סופר יידיש כשלעצמו, שהוא מתנסה בעצמו לכתוב על יהדות מזרח אירופה, כמו שאת 3 הקלאסיקונים עשו, ומבקר את כל סופרי יידיש, לא רק 3, אלא כל סופרי יידיש במאה ה-20, והוא מזכיר 10 סופרים, והוא בודק במה הם כתבו והשאירו לקונה, והשאירו חור אדיר, מבלי לתאר אחד האספקטים המרכזיים בתרבות היהודית של יהודי מזרח אירופה. תראו, 3 הקלאסיקונים כתבו על יהדות מזרח אירופה, לא יכלו לכתוב אחר כך כי הם נפטרו מקסימום עד לסוף מלחמת העולם הראשונה. גם גראדה, וזה אמרנו ודאי, כשהוא כותב פרוזה וגם שירה, רובה של הספרות שהוא כותב עליה, זוהי יצירה על יהדות מזרח אירופה. פה ושם יש לו איזה פואמה על, אני יודע, הרים בארצות הברית, אבל רוב ההתמחות של גראדה ורוב הטקסטים שלו עוסקים במזרח אירופה כמו 3 הקלאסיקונים. עכשיו, מכיוון שאני הכנתי 14 הרצאות לספר חיים גראדה בעל פה, ומכיוון שבהרצאות האלה הוא מדבר בלי סוף, בהרבה מההרצאות, על סופרי יידיש במאה ה-20, והוא בודק במה הם פספסו, אם מותר לי מטעם האוניברסיטה העברית להשתמש במילה כזאת. אני יכול להגיד שעל שולמש,
נחמן מייזל טוען שהוא המועמד שלו, כן, להיות הסופר הקלאסיקון הרביעי, ונחמן מייזל פרסם פעמיים מאמר כזה במשך המאה ה-20, איפה שהוא טוען את הטענה כזאת, הרי שחיים גרדה, שהכיר את שלום אש-אישי וקרא ודאי את יצירותיו, הוא טוען, ואני נותן משפט מסכם על הטיעון הזה לגבי כן קלאסיקון, לא קלאסיקון, גרדה אומר באחת ההרצאות שלו בספר גרדה בעל פה, בהרצאות הפומביות, הוא אומר, שלום אש מסתכל על בית המדרש, שהיה מוסד מרכזי בתולדות תרבות יהודי מזרח אירופה עד לשואה, הוא מסתכל עליו מבחוץ דרך החלון. וכאשר הוא אומר, גרדה, כאשר שלום אש כותב דר תהילימית, הרומן שלו דר תהילימית, בעצם זה, אני שכחתי את שמה, זה הקדוש מאסיסי הספרדי, מה שיש לנו כאן, כן? ולא דמות, כן, של יהודי מסורתי. זאת אומרת, גרדה בעצמו פוסל, כן, את שלום אש מלהיות, על פי דעתו, מלהיות מועמד לקלאסיקון רביעי. ולגבי שלושת הקלאסיקונים, דיברנו על זה ואני מקצר על כולם, הוא טוען שהם לא נגעו בלימוד התורני בישיבות ובאותו עולם, שהוא היה מרכז החיים היהודיים, כן, במאה ה-19 ובעיקר במאה ה-20, עד למלחמת העולם השנייה. נכון, אתם יכולים לבוא ולטעון, נו איזו חוכמה, הרי גרדה בעצמו היה בחור ישיבה בווילנה, והוא הכיר את הרבנים ואת לומדי התורה, אז הוא כאילו טוען, מי שירצה לטעון נגד גרדה יגיד, נו בטח, הוא הופך את יצירתו, הוא מדבר לטובת יצירתו, שמכיוון שהוא מתאר, וזה נכון, את חיי הישיבה וצמח אטלס, יצירתו הגדולה, הרומן הגדול שעוסק, כן, בבני תורה וכולי, אז הוא כאילו אומר, רבותיי תסתכלו עליי, אני הקלאסיקון הרביעי. הוא לא אמר את זה, אבל מה שנכון, נכון, שבתולדות ספרות יידיש, וזה אני אומר, עד כמה שאני יודע, ומשהו אני בכל זאת יודע, בתולדות ספרות יידיש, העולם של הלימוד בישיבה, ועולם הוויכוחים בין רבנים לגבי סוגיות בהלכה, שאלה היו דברים מרכזיים בחיי יהודים מזרח אירופה, עד לשואה. אנחנו מוצאים אותו מתואר בפרוטרוט ובכישרון רב, דווקא ביצירות של חיים גרדה. אז באו וטענו נגדו עוד טענה, והוא מזכיר את זה. הוא אומר באחת ההרצאות שלו, אפילו ביותר מאחת, הוא אומר, באים ויוצאים נגדי בטענה, מה גרדה רוצה? הוא רק כותב על וילנה. אז איך אפשר אם אתה רק כותב על עיר אחת, כן? איפה פה המניפה הרחבה, כן? וכולי. ועל זה לגרדה יש טענה ניצחת, כן? ואני התייעצתי עם כאלה שמכירים את הספרות הרוסית, והם אמרו לי, מה, דוסטויבסקי לא כתב על עיר מסוימת, וסופרים אחרים, צרפתים גדולים שנחשבים לקלאסיקונים, לא כתבו על העיר שלהם.
מה שגראדה עשה, הרי בווילנה, כל העולם של חיי הישיבות והבעיות של הזיקה להלכה וכולי, משתקפת בזעיר אנפין, כן, על פני כל יהדות מזרח אירופה. ולכן אני חושב שאלה הנקודות המרכזיות של מה שאמרתי עד עכשיו. יש עוד נקודות, ואני עוד מעט אגיד אותן. עד עכשיו הנקודות המרכזיות שנותנים לגראדה להשלים בספרות שנכתבה בפרוזה וגם בשירה על יהדות מזרח אירופה, אותה מזרח אירופה של שלושת הקלאסיקונים, נותנים רובד רביעי בסופר שכמוהו לא קם לנו. על אף, כמו שבלה אומרת, גדולי סופרי יידיש שהיו לנו במאה ה-20, גם בין המלחמות, גם אחרי, אבל האספקט הזה של חיי הלימוד התורה והחיים המסורתיים, אצל גראדה קיבלו את ההשתקפות הכי גדולה מבפנים, מכיוון שהוא היה חלק אינטגרלי של החיים האלה. וצריך להגיד שכשבודקים את הזיכרונות של שלושת הקלאסיקונים שלפניו, רואים מהר מאוד שרובם מהר מאוד הפסיקו ללמוד בישיבה, גראדה הוא אולי היחיד שעזב את הישיבה בגיל 22. מנדלה, פרץ ושלום עליכם עזבו הרבה לפני זה, הרבה לפני שמלאו להם 18. זאת אומרת, גם לגראדה יש ניסיון חיים באותו עולם של לימוד תורה שלהם לא היה, ואכן הוא אומר עליהם, כן, שהם כמעט ולא נגעו, והוא מנמק על כל אחד, לא נגעו מספיק עמוק בעולם הזה. האם יש שאלות, קומנטרים על הדבר הזה? כן, פרופסור, שלום. שלום, שלום. I am late, sorry, because I was in the city, because I am living out, a little bit outside of Warsaw, to buy the new Kiddush. It's the Yiddish magazine, because we have the first part of the translated, but with Yiddish, Aguna by Chaim Grade. It was something special for me because it's the first time in Poland we have again something published, and it's the story, the Aguna essay. I don't know nothing about the Aguna, so but it's good because we have some part is in Yiddish, and then it's translated in Polish. So I will try to read because it's will be in all the year, every month we will have part by part the Aguna. Can you say something, Professor, about the Aguna essay? בדיוק. אני עכשיו אענה על השאלה שלך, כי זה משתלב, זה ביחד עם הטיעונים שאמרתי עד עכשיו. בספר, ברומן הזה, דיאגונה, כן? ואני פעם הזכרתי את זה אצלנו, אבל אני אזכיר את זה עוד פעם. ברומן הזה, דיאגונה ביידיש, גראדה כותב הקדמה קצרה, ושם הוא טוען אחת הטענות שמביאות אותי, כן, לדבר עליו כקלאסיקון הרביעי. ואני מזכיר את זה כנראה גם במאמר שפרסמתי באקדמיה אדו. במבוא הזה בדיאגונה, גראדה אומר, הוא קובע מסקנה בתולדות ספרות יידיש. הוא אומר, סופרי יידיש במאה ה-20 כתבו על רבנים, כן? הרי דיאגונה זו הייתה
בעיה שאישה שבעלה עוזב אותה ולא נותן לה גט, על פי ההלכה אסור לה להינשא מחדש, ואז היא נשארת בלי יכולת להקים משפחה חדשה, והיא חיה בייסורים. הבעל או שלא יודעים איפה הוא, או שאם יודעים איפה הוא מסרב, לא רוצה לתת גט, והאישה חייה נגמרו. עכשיו, בתולדות העם היהודי זו הייתה אחת הבעיות במשך דורות, אחת הבעיות הקשות מבחינה הלכתית. לא רק גראדה כותב רומן על זה, לפני גראדה מרדכי שטריגלר, כן? מרדכי שטריגלר בסוף שנות ה-30, אסף חומר, הוא אפילו כתב לספרייה המרכזית בלונדון, לחפש חומר על בעיה הלכתית של הגונות, והוא כתב רומן ששטיגלר בגלל השואה הלך לו לאיבוד הטקסט, ואחרי המלחמה הוא שחזר את הנושא, ובספרות יידיש הנושא הזה הוא נושא כאוב סופרים כותבים על זה, וגם עגנון כותב על זה, הרי שמו של עגנון, עגונה, לקוח, כן, מהבעיה הזאת. וגראדה בהקדמה הזאת לרומן דיאגונה, כן, אומר בספרות יידיש, הוא אומר אמירה כללית מאוד נכונה, בספרות יידיש לא ידעו במאה ה-20 וגם לפני כן, לא ידעו לתאר מה זה רב שצריך לפסוק הלכה, כן? והרומן הזה, במרכז של הרומן, ישנה העגונה מרל, זה שמה, מרל, ששני רבנים בווילנה מתווכחים ביניהם, אחד אומר, צריך לתת לה היתר שהיא יכולה להינשא מחדש, והרב השני טוען, לא, לפי ההלכה, עד שהבעל הראשון לא ייתן לה גט, אסור לה להתחתן. והרחוב בווילנה משתתף בוויכוח, וגראדה ברומן הזה דיאגונה נותן תמונה פנורמית של שני רבנים שפוסקים אחד נגד השני, והרחוב שמשתתף בוויכוח, והעגונה שסובלת, ומלא דמויות של יהודי וילנה שנמצאים בתוך הוויכוח הזה סביב לשאלה הזאת. בסופו של דבר, מרל העגונה מתאבדת, כן? סויסייד. רגע, אל תדברו כולכם. מה אתה אומר, יאיר? יאיר. אצל י' למד גורדון באישה, על קוצו של י'. כן. אישה עברייה, מי ידע איך היה בחושר באת ובחושר תלך וכו'. אבל שם זה היה רב שפסל גט שניתן. כן. נכון, זה היה ממש עכשיו, לאחרונה. כן, וזה קורה עד היום. It's nothing new in the Israel, but Professor, I have the question because it's written here in the beginning of the text, was translated. רגע, אנה, באיזה טקסט? Text the Aguna will be every month, part by part, all the book of Aguna. Okay. I bought today the first part. Okay. And it was translated Magdalena Wojcik, I don't know her, but it's reading that who is
make the popularization of the Grade, it's now Kurt Leviant, who is the translation for the English. Atlas. Can. And he was, it's nice information for us, because he was, when Magdalena Wójcik asked him in the contact, in the letter, about and helps for the translation and, consultation, something, to consult for her translation. What he was asked her first, he asked her, do you know Hebrew rabbinic? Without Hebrew rabbinic, you will not translate the Grade. What is he meaning in this without the... טוב, אנה, את הדולמט סליחה, בלה. מה בלה שואלת, אם אני הבנתי? מה את הבנת, בלה? אני לא בטוחה, אנה, לא בטוחה. אוקיי, אז אני הבנתי ככה. אני הבנתי שמה שאנה שואלת, זה כאשר המתרגמת הפולניה ביקשה עצה מקורט לויאנט. קורט לויאנט היה מתרגם, בארצות הברית, הוא היה מתרגם של צמח אטלס, הרומן הגדול של גראדה. היא ביקשה ממנו עצה לגבי איך לתרגם את דיאגונה. וקורט לויאנט אמר לה, אם את מכירה את ההלכה, איך רבנים, כן, פוסקים לגבי הגונה או לא הגונה, אם את מכירה את הבעיות ההלכתיות, תתרגמי. אבל אם את לא מכירה, אז אין לך מה לעשות. זה מה שאנה אומרת? כן, נכון, אבל זה, היא אמרה, בשבילי, רבנית, it's difficult, it's קשה, זה קשה, the Grade. All the books, the Grade, it means that Grade uses the rabbinic, the some words or some, some example that without this, I am not talking about the Jews, I'm talking about somebody else who is translated the Grade. Without this, okay. To translate. הבנתי, אנה, תראי, קורט לויאנט, אם הבנתי נכון מה שאת אומרת, הוא יעץ למתרגמת הפולניה, שאם היא לא מכירה את בעיות ההלכה בקשר לעגונות, כן. יותר טוב שלא תתרגם. בסדר, אין שום ספק. באותה הקדמה שגראדה כתב, אני חוזר למה שאמרתי קודם, הוא כותב שבספרות יידיש, כן, לא מתארים את הרבנים כבני אדם, אלא עשו מהם קריקטורות, ולא ידעו מבפנים לתאר את ההתלבטויות האמיתיות, גם של רב שנותן גט, שמתיר עגונה להינשא שוב, וגם לא מכירים את ההתלבטויות של רב שאומר שאסור. וזה קשור למה שאמרתי קודם. גראדה טוען שבספרות יידיש, כן? בדרך כלל לא ידעו לתאר רבנים על פי הפנימיות שלהם. גם רבנים, טוען גראדה, הם בני אדם, אבל הם בני אדם שפוסקים לפי ההלכה. וכמו שאומר קורט לויאנט, אם מי שכותב על רבנים לא מכיר את ההלכה, הוא גם לא יבין מהן ההתלבטויות שגראדה, מהן ההיסוסים, מהם הקונפליקטים הפנימיים של אותם רבנים, זה שמתיר וזה שלא מתיר. ולכן, כאשר גראדה בהקדמה שלו לדיאגונה, אומר שבספרות יידיש לא ידעו לתאר רבנים כבני אדם, הוא טוען שבדיאגונה הוא מנסה, מכיוון הוא מנסה כן לתאר את שני הרבנים המרכזיים ברומן, כבני אדם שמכירים את ההלכה, וכל אחד מצידו פוסק אחרת. ומכיוון שגראדה חי והכיר את האנשים,
כן? והוא אומר אותם בשמם, ויש אומרים, אני חושב שאפילו חיים ליברמן, כן? הפרופסור לתלמוד בארצות הברית, כותב על זה שגראדה, כן? שהוא הכיר את הדמויות שגראדה הכיר. גראדה לא סתם ממציא דמויות סטריאוטיפיות, אלא גראדה כותב על אנשים שהוא חי בקרבם, שהוא הכיר. בסיכום, בדיאגונה, גראדה נותן לנו תמונה היסטורית הלכתית אמיתית, איך שהוא ראה אחד הוויכוחים הגדולים בווילנה לגבי מה זה עגונה והאם מותר לתת לה להינשא או לא. אז על פי דיאגונה יש לנו כאן דוגמה אחת, מדוע גראדה עשה משהו שספרות יידיש לא עשתה אף פעם עד שהוא בא וכתב. יש אולי אפשרות שנקרא את ההקדמה הזו שאתה מדבר עליה ביחד, יחיאל? יפה, אני מאוד שמח, שהרי כל מה שאני תמיד אומר, זה כדי לגרות אתכם להכיר קצת יותר, לא מפי, אלא מפי המקורות. זהו, אז עכשיו אני חושב איפה אנחנו, דיאגונה ביידיש. אני יכולה לחפש את זה בספרייה הלאומית, אני נמצאת שם כמה פעמים בשבוע. אני מאוד אשמח, כן? אני מאוד אשמח, תחפשי את זה ואז תצלמי, זה לא יודע, 15 שורות, זה לא הרבה, כן? אוקיי. בהתחלה, יופי. יש לי עוד שאלה. כן, אדרבה. אני אמרתי שאני לא מכיר סופרים, והסופר היחידי שאני מכיר הוא בשביט זינגר. כן. אבל אני שואל, האם שניאור כתב גם ביידיש? אין ספק ששניאור כתב ביידיש, ולגבי שניאור, כן, הרי יש לו גם שירים ששרים עד היום, כן? מה? שירים בעברית. יד ענוגה הייתה לאיש לא העז גד והזוג שפתיה שני חן רק לנשיקות ונועדו הן או משהו כזה. ואני לא בטוח אם המקור הוא לא ביידיש, אבל הוא גם כתב רומנים ביידיש וכולי. אז אני רוצה לומר לך שפנדרי הגיבור, אני קראתי אותו בנערותי, אבל הוא עדיין מצטלצל לי כקלאסיקה אמיתית, ובעיקר הסעודה הגדולה של חבר'ה קדישה שם. אוקיי, בסדר, אתה בהחלט נוגע בנקודה שקודם הזכרנו, שיש סופרי יידיש שחושבים, כן, שהם יכולים להיות מועמדים על פי, כמו שאתה אומר, או תיאור של סעודה, או תיאור של איזה הוואי. לגבי שניאור, אני רוצה להגיד, שבביקורת ספרות יידיש נאמר עליו, שהפרוזה שהוא כותב, כן, היא פרוזה מושכת הלב וזוכרים אותה, אבל אחת הטענות, ואני כרגע לא זוכר איפה שמעתי את זה, כן, אחת הטענות היא שיש שם המצאות שאינן מבוססות, זה יפה מאוד וזה מאוד ספרותי, אבל אין בזה, כן, תיאור רחב של חיי יהודי מזרח אירופה בזמן שהוא מתאר אותם. אני את שניאור לא קראתי, אבל אין ספק שהוא מאוד מוערך על ידי חלק מהמבקרים, אבל חלק אחר, אני אגיד, זה לא רכילות, אלא בביקורת, בזיכרונות, אומרים שלזלמן שניאור היה מסרק קטן בכיס, וכל כמה זמן הוא מוציא אותו ומסרק את הזקנקן שיש לו, כן? שניאור היה בא לסוצקבר בתל אביב, לבית שלו בוועד סופרים, והיו נפגשים, אבל אין מועמדות רצינית שלו, בגלל העובדה
הספרות שהוא כתב אצל מבקרים מסוימים נחשבת אמנם לספרות מושכת לב, אבל לא ספרות שמתארת את המציאות שבתוכה חיו. הוא אמנם עולה על נושאים מושכים וכולי, אבל זה הכל. כן. אוקיי. עוד מישהו? רציתי רק להעיר שזה שרואים אותי עכשיו, זה לא קרה פתאום. חתני נכנס לתוך המחשב ותיקן את זה. יופי, וגם שומעים אותך יותר טוב, אז זה מעולה. אז תגיד תודה לחתנך, שזה באמת חשוב, מכיוון שזה אינטראקטיבי, שאנחנו רואים אלה את אלה, גם הביטוי של הפנים זה חלק מהאמירה. טוב. אני רוצה רק להזכיר בממש משפט אחד את הסרט גט, שאם מישהו חושב שסיפורי עגונה ועגינות הם שייכים לפני 100 שנה, אז איך אומרים אצלנו? זה היה היום בבוקר. יופי. אנה, יצא לך לראות את הסרט גט? כן, לי יצא לראות את הסרט, ראיתי אותו. כן, לא, אני פשוט מתכוונת שאנה בפולין, אני לא יודעת אם... כן, אבל זה דוקומנטלי או זה סרט? לא, סרט פיקשן. אני ראיתי, there was the festival of the Jewish... אוקיי. כן. Yes, the problem is... כן. We know the problem because I have a friend, she's the advocate of the Agunas, so she's telling me how difficult it is to do it divorced. Until today, yes. נכון. אז מה שבלה הזכירה עכשיו לגבי הסרט, שלא ראיתי אותו, אני אולי אבקש מטובה שנראה אותו ביחד. איפה הוא, מי הוציא אותו? סרט ישראלי, השחקנית רונית אלקבץ, מדהימה, היא נפטרה לפני כמה שנים. אוקיי, האמת היא שטובה קיבלה מתנה, כן, מהילדים שלה, את ספוטיפיי. אנחנו, כאשר הבת שלנו נאלצה לחזור לאירופה לפני שבוע, לילה לפני שהיא חזרה, אחרי הרבה טלטולים למצוא כרטיס, כן? טיסה לפעמים, ישבנו שעות, ועם המתנה הזאת ספוטיפיי, אנחנו, כל דבר שהיה בתרבות העברית, התפוצצנו לצחוק עם הגשש במשך שעה וחצי, וכל דבר שהיה אפשר שם להשיג. אז אנחנו ננסה למצוא את הסרט הזה, אבל מה שבלה אמרה עכשיו, זוהי ההוכחה למה שאני אומר, שגראדה כותב על דברים שהם בלב ליבה של יהדות מזרח אירופה עד היום, כן? לגבי שניאור, כן, נויח פנדרה, אומנם דברים מושכי לב, אבל הם שייכים להיסטוריה של הספרות. אצל גראדה יש דברים שהם אקטואליים עד היום, בעצם כל הדברים. ועכשיו אני רק אסכם ואגיד לגבי גראדה ושפת יידיש, שגם בגלל זה, על פי מה שאותו מאמר של טי.אס. אליוט מגדיר בו מה זה סופר קלאסיקון. תראו, אני קצת קראתי ספרות יידיש, גם לימדתי במשך שנים. היידיש של חיים גראדה היא מונומנט בלתי ניתן להשוואה לסופרי יידיש אחרים, אפילו גדולים, לגדולתה של ספרות יידיש, לקומוניקטיביות שלה, לאושר שלה ולשילוב שלה עם המקורות, עם הציטוטים מהגמרא וכולי, כמו שבלה הזכירה שדיברנו על זה בעבר. ואני אומר, אני יכולתי להעריך את היידיש של גראדה בנאומים הפומביים שלו, בספר שאני מקווה להוציא גראדה בעל פה, מכיוון שכבר אמרתי לכם פעם, היידיש של גראדה ששמעתי בהקלטות האלה של ההרצאות,
הרי אני שמעתי מילה מילה, ותוך כדי שמיעה פענחתי את ההרצאות האלה וכתבתי אותם, כן, במחשב. אבל מכיוון שהיידיש של גראדה זאת היידיש הליטאית של הסבתא שלי ושל האמא שלי, אני יכולתי להעריך עד כמה שהיידיש שלו, הבנתי כמעט כל מילה, מעט מילים שלא הבנתי, ראיתי עד כמה שהיידיש הזאת היא גם קומוניקטיבית, גם עשירה וגם תבולה במקורות, כן? וגם בגלל זה אני הענקתי לגראדה את המועמדות של קלאסיקון רביעי. נדמה לי שבכל ספרות יידיש אחרי הקלאסיקונים השלושה, כן? ותהיה גדולתם אשר תהיה, כולל בשביס, כן? היידיש של גראדה והחומר הפולקלורי שטמון בדמויות, הרי הדמויות של גראדה, אני לא ספרתי אותם, אבל הם למאות. בכרך הראשון, פעם הזכרתי את זה, מישהו ספר בכרך הראשון של צמח אטלס ברומן, יש 70 דמויות שונות, אלה מאלה לגמרי, והוא מאפיין את כולם, על פי חזותם, על פי דיבורם, על פי לשונם, על פי מקצועם, ואף אחד לא ספר כנראה את הכרך השני, שם התווספו עוד דמויות. גראדה נותן בפרוזה שלו וגם בשירה, אבל בעיקר בפרוזה, גלריה עצומה של דמויות של יהודי מזרח אירופה, החל מהקפצנים ועד לרבנים הכי חשובים בישיבות של לומדי תורה. המניפה היא רחבה ביותר. היכולת הזאת להיכנס לתוך עולמם הנפשי, כן, של מגידת עתידות ושל לומדי תורה ושל מוכרים בחנויות שעוסקים במסחר ברחוב בווילנה ושל רבנים שמתירים עגונות וטקסים כאלה ושל גנבים ושל העולם התחתון. גראדה ברומנים שלו מתאר את העולם התחתון. אין סוף, פעם אם נעשה רשימה, ויש רשימה כזאת חלקית, ופה אני מגיע לספר הכי חשוב, ספר מחקר על הפרוזה של גראדה, שפורסם לפני כשנה, ספרה של דוקטור חנה שטרר, שהזכרתי אותו פה ושם, אבל עכשיו אני אגיד כמה מילים, כי הספר הזה, אף על פי שהוא פורסם בלי מפתח שמות, כי דוקטור חנה שטרר לפני שנה הייתה בת 88 ורצינו למהר על פי בקשתה, אבל אני סיימתי לעשות מפתח שמות ועניינים לספר שלה, והעליתי אותו לאקדמיה אדו. כיום, מי שיש לו הספר שמפעל דוב סדן פרסם, הספר נקרא הוויה ושברה, והוא מנתח כל אחת מהיצירות וכל אחד מהרומנים של חיים גראדה ביידיש, כן? בפרטנות גדולה, כל סיפור וסיפור בנפרד, וזהו לדעתי המחקר הכי חשוב שפורסם אי פעם על גראדה, על הפרוזה של חיים גראדה. זהו דוקטורט שהוגש לאוניברסיטת בר אילן, אתם יודעים מתי? ב-1999. ואני סיפרתי לכם שלפני איזה 7 שנים, אני באתי לבית לייביק, ופגשתי את חנה שטרר, את דוקטור חנה שטרר, והיא מספרת לי שהיא כתבה דוקטורט על גראדה,
אבל הוא לא פורסם, ואין לה יכולת, היא ניסתה, ואף אחד לא עשה עם זה שום דבר. ביקשתי ממנה לשלוח לי את הדוקטורט, וברגע שקראתי אותו, הצעתי לה לפרסם אותו כספר במפעל דוב סדן. ובמשך 4 שנים עבדנו קשה על עריכה של הדוקטורט כדי להכין אותו כספר. הייתה הרבה עבודה, כי דוקטורט זה דבר אחד, במיוחד אצל חנה שטרר, שאף פעם לא כתבה ספר. ועד שהכנו אותו לספר, ואז הוצאנו אותו לפני שנה, ובזהירות הדפסנו 100 עותקים, וזה עלה לא מעט כסף, וחנה שטרר, על פי המלצתי, קיבלה קצת תמיכה מפה ומשם, אבל בעיקר היא מימנה את ההוצאה, ותוך שנה הספר נמכר כולו. רצינו ואנחנו עוד רוצים אולי לפרסם מהדורה נוספת. נשארו כמה עותקים בודדים אצלי ואצלה. רצינו לפרסם מהדורה נוספת, אבל זה כרוך בכספים שלחנה שטרר אין. ולכן עד היום נשארה המהדורה המצומצמת הזה, שנמכרה גם בארץ וגם בעולם, אבל מה שהרווחנו זה גם מפתח שמות ועניינים שאני הכנתי ושהעליתי לאקדמיה עדו. ככה שלמי שיש הספר שלה, הוא יכול עם המפתח באקדמיה עדו לראות במה מדובר בתוך הספר. ואין ספק שמי שיקרא את הספר של חנה שטרר, יבין יותר למה אני אומר שגראדה הוא המועמד שלי להיות הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש. עכשיו אנחנו צריכים לחכות, אולי יבוא מישהו שיכתוב על גראדה המשורר, שהרי גראדה לפני מלחמת העולם השנייה ואחרי מלחמת העולם השנייה, כתב לא פחות שירה מפרוזה. והדברים האלה, אלמנתו, אינה הקר גראדה, שמה וטו על פרסום ספריו שלו על ידה. והיא עצמה לא כל כך, היא ניסתה לאסוף את כל שירתו, ואפילו היה כבר בדפוס, נדמה לי 2 כרכים של שירתו, והיא אסרה לפרסם, כי לא היא עשתה את זה. אז אני מקווה, הרי היא נפטרה לפני יותר מ10 שנים, אולי יבוא חוקר שיעסוק בשירה של גראדה על רקע או בקשר עם הפרוזה שלו. כי גראדה היה מהסופרים המעטים שהוא כתב שירה ברמה דומה לפרוזה שלו, וודאי שראוי, כן, שיכתב מחקר לפחות אחד על השירה של גראדה. עכשיו את כל זה, ועכשיו זה כבר 7, אני בזה מסיים את המבוא שלי, ואנחנו ממשיכים לקרוא את העדות שלו על סופרי יידיש בברית המועצות. אבל איך זה מתקשר? זה אני שואל עכשיו, לפני שאנחנו קוראים. איך מתקשרת העדות של גראדה לכל מה שאמרנו עד עכשיו? ואז אני עונה משפט מסכם. בפעם שעברה נדמה לי, אני הזכרתי שעל גראדה נאמר כבר לא פעם,
ומלך רביץ', מי שהיה פעיל בייסוד הספרייה הציבורית במונטריאל, הספרייה איפה שגראדה בפעם הראשונה מרצה על העדות שלו על סופרי איש בברית המועצות. מלך רביץ' נאם נאום על חיים גראדה, לפני שגראדה דיבר, ושם הוא הסביר שגראדה מצייר במילים. בפרוזה שלו הוא מצייר במילים. ומה שמלך רביץ' אמר מתקשר לעוד דבר שאני לא זוכר אם אמרתי, אבל צריך לחזור על זה. גראדה היה כל חייו אחרי המלחמה מאוד מעורב ומעוניין באומנות הציור בעולם. והיה לו קשר עם מוכר ספרי אומנות בבוסטון. מוכר ספרי אומנות יהודי שמוצאו מרוסיה. ויש התכתבות ביניהם 333 מכתבים עד יום מותו של גראדה ומאז שהוא היגר לארצות הברית. כן? מראשית, סוף שנות ה-40, המאה שעברה ועד נדמה לי 1981. ובמכתבים האלה, כאשר הם יתפרסמו, יהיה לי מקור עצום על הביוגרפיה ועל עולמו הרוחני של גראדה, לא רק בקשר לאומנות פלסטית בעולם, גם על זה הרבה, אבל גם לגבי עולמו הרוחני. בספרייה של חיים גראדה, כן, אצל אלמנתו, ואני סיפרתי לכם שיש לי רשימה, לא ניכנס עכשיו למה, רשימה של הספרים, ספרי האומנות וספרים בכלל שהייתה בספרייה של גראדה אצל אלמנתו, מלא ספרי אומנות. גראדה ידע יפה מאוד מה זאת אומנות העולם, והכיר אותה, וכשהוא כותב ומצייר במילים, הרי שיש ליצירתו של גראדה, גם בפרוזה וגם בשירה, אספקט חזותי מאוד חזק. ולכן כשאני מדבר על השפה של גראדה, ועל יכולת התיאור שלו, ועל מה שהוא מעיד על סופרי יידיש בברית המועצות, ראינו בפעם שעברה כשקראנו עד כמה שהוא יודע לתאר את דוד ברגלסון. הוא מתאר אותו פיזית, והוא מסתפק אפילו רק בפנים ובעיניים, ובפה ובשפתו ובשערו. כן? אנחנו נראה עוד מעט בהמשך את יכולת הציור במילים של חיים גראדה. ובואו ונתרכז בזה. נתנאל, יש שאלה, רפאל גולדווסר לא הופיע. עדיין לא. עדיין לא. אני כתבתי לו שאם יש לו בעיה, כי הוא אמר שהוא רוצה להיכנס, אמרתי לו שאם יש לו בעיה שיטלפן, הוא גם לא טלפן, ודאי אני אדע היום או מחר מה קרה והאם הוא יתחרט. אני רוצה לומר שאותו רביץ' שהזכרת, כן. שדיבר על גראדה כעל צייר, הבין בתיאור כי בנו היה יוסל ברגנר. נכון, נכון מאוד. ואם כבר הזכרת את מלך רביץ' כאביו של יוסל ברגנר, אני אגיד שתי מילים על מלך רביץ'. מלך רביץ' היה סופר מהפכן בספרות יידיש, עוד מראשית המאה ה-20. מלך רביץ' הוא, הייתי אומר, מוקד היסטורי חשוב בתולדות ספרות יידיש בפולין, ואחרי שנות ה-30 של המאה שעברה, בספרות יידיש
ארצות הברית. באוסטרליה גם. ובאוסטרליה כמובן, מפני שמוצאו משם, אבל הוא הרי השתכן בקנדה, והיה אחד המייסדים והפעילים של הספרייה הציבורית היהודית בקנדה, איפה שגראדה נואם את אותו נאום שאנחנו קוראים אותו. אבל לגבי מלך רביץ', אני מחכה ליום שמישהו יכתוב עליו יותר מדוקטורט אחד. אנחנו לא יכולים כרגע להיכנס לעשרות הספרים שהוא פרסם, אבל אני אני לא רוצה להתפתות להיכנס לזה. אבל כאשר מלך רביץ', לפני שגראדה מדבר בספרייה הציבורית במונטריאול, נואם נאום ברוך הבא ב-1958, הוא מקבל את חיים גראדה שלראשונה אחרי המלחמה מופיע לפני ציבור יודעי יידיש ומדבר על סופרי ברית המועצות, יש להקשיב לדברים. עכשיו, בספר גראדה בעל פה, באחד המבואות שאנחנו כותבים שם עם מרים טרין, אנחנו ניתן, אני מקווה, גם את הנאום של מלך רביץ', נאום הברוך הבא, וגם את הנאום של חווה רוזנפלד, שגם גרה בקנדה והייתה ניצולת שואה וסופרת צעירה בגטו לודג'. כן, טוב. מי זוכר איפה הפסקנו? אני סימנתי את זה. אוקיי, בבקשה יאיר. איזה עמוד ואיזו פסקה? עמוד 28. כן. השורה, קראנו 7 שורות הראשונות. כן. נתנאל, אתה מעלה את ה... כן, אני עכשיו פותח את זה אצלי. כן. רק רגע. אוקיי, אני העליתי את זה. איזה עמוד זה? 28. אוקיי, אני הבנתי. 28. התשובה השביעית. הנה, הסימון שלה בצהוב. כן. אוקיי. אוקיי, אנחנו נתחיל מנקודה, משפט מנקודה, מכיוון שקשקשתי שעה, אז אנחנו נשאיר את נתנאל לאחר כך, כי איתו אנחנו נתמודד עם היידיש יותר, ומי רוצה להתנדב לקרוא שוטף? אני מוכן לנסות. בבקשה, יאיר. Ich bin nicht gewähnt kein Kochen. אוקיי, האם כולם רואים Ich bin nicht gewähnt kein Kochen? אנה? Von dem כן, אבל זה קצת גדול. מה פירוש גדול? אני לא רואה, it's too much, it's like that I see only the some part, אני רואה רק זה חצי. מה את אומרת בלה, רואים? יותר טוב? לא, אתה הגדלת את זה יותר, נתנאל. צריך להקטין. להקטין, אוקיי, ככה? בסדר, אנה? כן, עכשיו זה... אוקיי, אז בבקשה יאיר, Ich bin nicht gewähnt kein Kochen. Von dem habe ich euch gewusst, als sie wissen alle, ob ich weiß, als ist ärger noch von Nerern und von einem Ivan Grozny und von Horus, unsere heimische Tyrann. יאיר, הקול שלך עדיין קצת עמום. טוב, עכשיו רואים, רגע, אני אוריד את המיקרופון. כן, אז אני אסכם כדי שנוכל להתקדם. אומר גראדה, כל מה שאני אומר עכשיו, שאין ספק שכולם ידעו בברית המועצות
ומה שמשתמע מזה, גם ברגלסון, שאצלו אני גרתי, זה לא מפני שאני חכם גדול, אלא שהוא אומר, לאור מה שהוא אמר קודם, שזה שהיו מאשימים את הפקידות ולא את המשטר, זוהי ההוכחה שכולם ידעו. כולם ידעו. כן. זה הטירן הגרוזני, הורדוס, הוא זה heimischer Tyrann in der Geschichte. Wissen es nicht die russischen Menschen, was haben so viel von ihm direkt gelitten. לתרגם? כן, תתרגם. Ich bin nicht kein Chor, אני לא הייתי חכם גדול. von dem habe ich heute gewusst, מזה אני ידעתי שהם יודעים, שכולם יודעים, כן. אם אני יודע שהוא יותר גרוע מנירון ומאיוון הגרוזני ומפון הורדוס. איוון היום. כן, אז הטירן שלנו, ההימש הביתי, בסיפור, wissen es nicht die russischen Menschen, wissen es nicht אני יודע, יודעים את זה כל הרוסים. הרוסים, פוס אובן הזוי פילפונים דירקט גלידן, הם לא יודעים את זה הרוסים שכל כך סבלו ממנו באופן ישיר, עוברים אובן זה, עוברים, עובר זה, והם kein mal wegen ihm nicht gerät, הם אף פעם לא דיברו עליו. אוקיי. אפילו מילה אחת רעה. כן, אז זאת אומרת, יאיר, סליחה. ידעו כולם, אבל לא פתחו את הפה, לא אמרו מילה אחת עליו. אנה, מה את אומרת? כן, אני רק שאל. The Grozny, is there to be Grozny? איוון היום. It's not the city Grozny? לא, זה איוון היום, היא הדמות הרוסית, כן. כן. טוב. בלה. המרקוונטיקה דרשיינונג. זאת אומרת, זה כאילו זו הייתה תופעה ראויה לציון או משהו כזה. כן, זאת אומרת, גראדה מסיק היסק לוגי, כן? שהעם הרוסי סבל כל כך מהמשטר, שלא ייתכן שהם לא ידעו שמי שאחראי זהו סטלין. טוב, בלה, משפט הבא. Okay. Ich habe gesehen, Schikurim von Vilna bis zu den Grenzen von Indien, wenn אני ראיתי שיכורים מווילנה עד הגבולות של הודו, יש לנו איזו הגזמה, כן? wenn של כאשר, 3 נקודות, auf dem ganzen Weg, was ich habe gewandert, רק רגע, בלה, אני לא חושב שהוא מגזים. תראו, כאשר אמרנו שגראדה היה במוסקבה בין 1943 ל-46, כשהוא חזר לפריז, אבל עד 43, הרי הוא עזב את וילנה ב-39, והוא היה עמוק בתוך רוסיה. על זה הוא לא מספר בעדות כאן, אבל הוא היה עמוק בתוך רוסיה וקזחסטן וכולי. כשהוא אומר שעד גבול הודו הוא לא מגזים, כן? גבול הפיזי, זאת אומרת לא תיאורטי, גבול הפיזי של הודו אתה מתכוון. כן. אוקיי, הגבול הצפוני כנראה, כן. אני רק רציתי שלא יישאר רושם. אוקיי, בסדר. עד כדי כך שתראו, ב-43, ואני מביא הוכחה למה שאני אומר, ב-43 גראדה פרסם במוסקבה ספר שירים בשם הס. הס בעברית זה, איך נגיד? שקט? לא. שנאה. וזהו ספר שירים על כל אותם מקומות מוזרים שהוא היה בברית המועצות לפני שהוא הגיע למוסקבה, על אותם גבולות רחוקים.
הוא מתאר שם כל מיני שבטים, כן? ואין לנו מקום להיכנס לזה, אבל זה ספר שירים שפחות מוכר, אבל מעניין ביותר. הוא מדבר שם על עמים ועל שבטים, כן? לא מדברים על הספר הזה. אוקיי, תמשיך. Auf dem ganzen Weg, was ich hab gewandert, בכל הדרך שבה אני נדדתי, und ihr wisst doch, wir Russen trinken, ואתם יודעים הרי איך רוסים שותים, הרי הוא מדבר קודם על שיכורים. נכון. Und ihr wisst doch, wie zerwalgert seinen, wenn sie trinken, ואתם יודעים הרי... כתוב צוויגרט או צוולגרט? צוולגרט. כן, אוקיי. צוולגרט. ואתם יודעים הרי איך הם... ולגרן זה מתגוללים. נכון, אבל אני אסביר למה מתגוללים. תרגום נכון. תראו, בבית שלי, בבית של הסבתא ואימא שלי בבואנוס איירס, היה קרש שקראו לו ולגר הולץ, לא? איך? ולגר הולץ. ולגר הולץ או ולגר ברט. וזה היה קרש שעליו היו עושים את הדו, איך אומרים דו? בצק. את הבצק כדי לאפות לחם. ולגר, ברגע שאתה מגלגל על הקרש את הבצק, אז אתה מגלגל אותו קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. כשהוא אומר יחוב זירגה ולגרט, הוא מזכיר מילה שהסופר הידוע, שהיגר לארץ בסוף שנות ה-60, ואומר, ירבינגקומן, אין ארץ ישראל, זיכוולגר, לא זוכרים? מי שכתב את מגילה. איציק מנגר. איציק מנגר, כן, כשהוא הגיע לארץ, הוא הכריז, באתי להתגלגל בארץ הקודש. זאת אומרת, הרי לא היה לו בית וכו'. אז כאן כשגרדי אומר, והוא יחוב זירגה ולגרט, הרי הוא בזה רומז שבברית המועצות, במזרח ברית המועצות, הוא היה נודד ממקום למקום, והיה רואה מחזות שאחר כך, אני אומר, הוא הכניס לתוך ספר השירים, הס, שנאה. כן. כן, רק הבחנה קטנה. ווס איך הוב גוונדרט, ואחר כך, זה הוא מדבר על עצמו, ואחר כך על השיכורים, הוא נרוויס דוח ויט סוולגרט, זי זיינן ון זי טרינקן, זה כאילו, זה שני דברים שונים, כן. אבל מה הוא אומר כאן? פה הוא משתמש בצוולגר בצורה ספרותית. מה את מבינה כשהוא אומר, ואתם יודעים כמה צוולגרט הם היו כשהם היו שותים? הם שותים ומתגוללים להם על הרצפה, ברחוב. כן, למה הוא משתמש לדעתך במילה צוולגרט? זה תרגום נכון מה שאת אומרת. אבל למה הוא משתמש מהעיסה של עשיית לחם כזה? לא, זה... אני לא יודעת, ולגרן זה להתגלגל בעיקרון, זה לא... לא להתגלגל. מה זה להתגלגל בלה? להתגולל. לגלגל. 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 מה זה? הוא מוף קדימה ואחורה כמו כשעושים לחם עם הדו. כן? למה? כי היום הוא היה פה, מחר הוא היה מקום אחר. אבל פה הוא מדבר על השיכורים. אני לא יודע אם אתם ראיתם, אני כשהיינו בפולין, אנה תספר לנו, כשראיתי פעם ראשונה בחיים שלי, שיכור צרוי על המדרכה, פסוק איברים, כן, הרגליים פתוחים, הרגליים, זהו נראה כמו איזה חתיכת דו שגלגלו אותה. כן, כן. כן. אוקיי. אז צוולגר זה,
זה הכוונה שכל האיברים, כל איבר לכיוון אחר, ללא כל שליטה. ללא כל שליטה, לכל שליטה בשרירים, לגמרי רפוי, כן, ומפורק. אוקיי, הלאה, בלה. Was für Skandalen sie machen besonders, איזה בלגנים הם עושים באופן מיוחד, בסונדרס או מחוץ? מחוץ לזה? בנפרד. שימי את המשפט. Was für Skandalen sie machen besonders, als sie gewähnen in Milchomejorn. רגע, בלה. Was für Skandal sie machen, בסונדרס עם ההמשך. אין פסיק בין, בסדר. als sie gewähnen in Milchomejorn, es seien gewähnt Zendliker und Hunderter, Tausender Individualen, ohne Hand und ohne Fies, und wie sie haben geschickert und sie haben Skandale wett, ist פשוט nicht zu beschreiben. וואו, תראו. אוקיי, אז כאשר הם שותים, איזה סקנדלים הם עושים חוץ מזה, שזה מה שהיה בשנות המלחמה, היו עשרות ומאות אלפים פרטים, אנשים, און הנד ולפיס, ללא ידיים ורגליים. תשמעי, בלה, אל תגידי שהוא הגזים, אני מאמין לו. הוא ראה הרי בדרך הנידודים שלו הרחוקה, כן, במזרח ברית המועצות, הוא ראה דברים שאף אחד מאיתנו לא ראה. כן, הלאה. ונביא זה הום גשיקרט, וכמו שהם היו שיכורים... איך שהם שתו והשתכרו. כן. איך שהם שתו והשתכרו, כך הם היו סקנדלבת. זה פועל כזה קצת לחוץ לדעתי, אבל עשו בלגנים בקיצור. זאת אומרת, מאות אלפים טוען גרדה, התנהגו לא כבני אדם, אלא כתת אדם, כשיכורים. Ist פשוט nicht zu beschreiben, שזה לא פשוט לתאר. כן. לא, פשוט כאן זה לא פשוט. לא, אני חושב שכאן זה כל כך נורא שאי אפשר להעלות את זה בכתב. בדיוק, בדיוק. יאיר, דייקת קצת יותר, בלה הבינה, אבל דייקת קצת יותר. עוד משפט, בלה. Aber wie schicker die dosige Menschen seien nicht gewesen, haben sie keinmal nicht der Mond dem Namen von Stalinen. זה מדהים מה שהוא אומר כן, פה. כן, כן. אבל ככל שאותם אנשים היו שיכורים, ככל שהם לא היו שיכורים, זה הכוונה שהם כן היו שיכורים, נכון. הם מעולם, haben sie keinmal, הם מעולם לא הזכירו את השם של סטלין. תראו, זוהי הבחנה פסיכולוגית מדהימה. כנראה שהפחד מסטלין היה כל כך גדול, ככה אני מבין, שאפילו כשהיו שיכורים, זה מנע מהם להאשים אותו בצרות שלהם. האם אתם חושבים שהאינטרפרטציה שלי מוגזמת? לא, הדברים, האמת היא על סטלין, הדברים די ידועים, כאילו למי שקצת, א', למי שזוכר, מספיק מבוגר כדי לזכור. הדברים ידועים, אבל זה שגרדה אומר שהוא עד, שאפילו השיכורים לא הזכירו אותו, זוהי סנסציה לדעתי. נתנאל, רצית להגיד משהו? כן, אני לא בטוח לגבי סטלין, כי מעולם לא קראתי עליו, ובטח שלא הייתי חי שהוא היה, אבל לפחות אני יודע לגבי היטלר, שבשלב מסוים הוא פשוט כן יצטרך לשכנע את ההמונים כך שהוא לא יצטרך להיאבק איתם, וזו כל המטרה של הפרופגנדה הנאצית, ואני חושב שהפרופגנדה הסובייטית לא הייתה שונה במהות הזו, כן יש את המשפטים האלה, כל הרוסים על סטלין, בסוף הם אהבו אותו, כי הוא שכנע אותם שהם צריכים לאהוב אותו. ומי שלא אהב אותו, שזה המעטים, הם היו אלה
שמערכת הכפייה פעלה נגדם ושלחה אותם לסיביר. נתנאל, אני מסכים לכל דבר חוץ מדבר אחד. שאהבו אותו, אני לא בטוח. אני מסכימה עם נתנאל, ואני יכולה להעיד על אבא שלי, שבשנות המלחמה ישב בבית כלא בברית המועצות, וסבל שם סבל נוראי, והוא דיבר על סטלין בכזאת הערצה, שאני לא שוכחת את זה. הוא דיבר, אבל בארץ, לא בכלא. בארץ, ברור, אבל להפך. הוא נמצא בישראל, כן, והוא יכול להגיד על סטלין כל דבר הכי גרוע שעולה על דעתו, והוא עדיין מדבר על סטלין בהערכה ובהערצה. דיבר, כן, אבא שלי כבר איננו. אבל מה הוא אמר, האם הוא אמר משהו על זה, למה הוא ישב בכלא? תראה, הוא ישב בכלא כי הגיע לו, כי הוא נתפס על הברחה. בזמן המלחמה הוא עסק בהברחה של טבק, הוא היה קונה במקום אחד, מוביל ברכבת ומוכר במקום אחר. הוא נתפס ונשפט ונכלה. הוא ישב בכלא בתשכנת, בעצם עד סוף המלחמה, ושוחרר במסגרת ההסכם בין גרמניה בין פולין, שם הצבא של, איך קראו לו, של... אנדרס. קיצור, היו שם... אנדרס, נכון. But the father, אבל אבא שלי לא נכלה בגלל סטלין, הוא נכלה, הגיע לו לשבת בכלא. כן, כמה שנים הוא ישב, את יודעת? אני חושבת ש3 שנים, 4 שנים. כן, כן. Bella, there was in the Anders, your father was with the Anders. No, but there was an agreement, and you know, many people released. כן, נכון, agreement, נכון. רפטריאציה, כן. רפטריאציה. סליחה, רציתי... אבא שלך, רגע, יש לי שאלה. האם אבא שלך כתב או סיפר על 3 שנים בכלא? לא, הוא לא כתב, הוא סיפר הרבה, והאמת היא שאתה יודע, זה במסגרת הדברים שאנחנו כל הזמן אומרים על הרבה דברים, כאילו כשהיה את מי לשאול, אז לא שאלנו. נכון. עכשיו כבר אין. רגע, מה היה המקצוע של אבא שלך פה בארץ? אבא שלי, כאן בארץ הוא היה חקלאי, אבל המקצוע שלו, כאילו, ממה שהוא למד בתור נער, וזה מה שהחזיק אותו גם בכלא, זה היה שהוא היה חייט. יופי. כשהוא היה בכלא, מהר מאוד הנצ'לניקים של הכלא גילו שיש להם חיית צמרת, והוא תפר חליפות, ובזכות זה הוא שרד בכלא, כי התנאים שם היו איומים. אוקיי, יאיר, מה רצית להגיד? בעניין שיכורים, אני הייתי במוסקבה בשנת 91, הייתי שם בשליחות חצי שנה. כן. ופעם אחת אני זוכר שישבנו וכולם הרימו כוסות, לישראל, חצי שעה דיברו על ישראל וישראל, בשלב מסוים אכלו, שתו וזה, הפסיקו לדבר, והתחילו לדבר רוסית, קודם דיברו אנגלית, אחר כך התחילו לדבר רוסית. שאלתי את זה שישב על ידי, על מה הם מדברים, אז הוא אומר, הם מספרים בדיחות על יהודים. גדול. רגע, כששתו, כן? כששתו, התחילו לספר האם היינו זורקים את הכוס אחורה על הקיר? מה? אגב, הגענו לאיזו מסעדה כזאת ביום ראשון, שהכול היו שיכורים וזרוק ומלוכלך וכלום, ופתאום נפתחה דלת, ונכנסנו לחדר קטן, ושם היה נקניקים שוויצריים, ווודקה, וכל מיני אוכלים. זה כשהגיע הקומוניסט של הסביבה. כן. באיזה שנה היית שם? 1991, השנה של ילצין, בדיוק כשנגמר הקומוניזם. פרסטרויקה. מעניין מאוד. פרסטרויקה. כמה זמן יש לנו? אין לנו. זהו. אז בכל זאת הספקנו לקרוא כמה שורות, ואני מבטיח לכם שבהמשך זה עוד יותר מעניין וחשוב,
אז אני מודה לכם, ואנחנו ביום חמישי נפגשים, ואני מבטיח, אני מקווה שאני אקיים בלי הקדמות, נקרא ישר. תודה רבה. תודה רבה.